ערב טוב ומבורך, חברות וחברים, איזה זכות. זכות נפלאה. מה שרציתי לגעת הערב... איפה הרעש? ברמקול? יש רעש בתוך הרמקול? יש פה איזה... יש איזה צליל של תוף מרים, זה זה? זה הרעש? לא. הוא לא יסתדר. אוי, צריך לשחק שם עם הכפתורים. הייתי עושה את זה, אבל... מי שעוסק פה בסאונד הוא מפוקפק לגמרי. כן, שזה אני פשוט. ערב טוב ומבורך. אז מה שרציתי לגעת הערב זה... תודה רבה גל. זה על נקודה של יכולת לגעת בניקוי, ניקוי עמוק, ניקוי עומק, כיוון שיש בזמן הזה, שלום עליכם, זה זכות, יש בזמן הזה גם עניין של מסוגלות וגם איזו קריאה מסוימת לנקות, לנקות, להשיל, להשתחרר בכל מיני מובנים. למה אני צריך דווקא עכשיו להשיל מעצמי דברים? כל כמה זמן יש לי עניין להשיל מעצמי דברים, והאמת שהדבר הכי אחראי שאני יכול לעשות לחיים שלי זה פעם בכמה זמן לנקות, לנקות אותם, לעשות איזה ניקוי. כי כשאני לא עושה את הניקוי הזה, אז נערמות להם שכבות של שכבות של חוסר רלוונטיות על החיים שלי. והדבר הכי מדחדך על החיים זה שנערמות עליו, חוץ מזה שהחיים הם חיים, אז יש גם כן שכבות של חוסר רלוונטיות שנדבקים עליהם, וזה מאוד מאוד מכביד. ודווקא עכשיו, בזמן הזה שאנחנו מתחילים לברך, היום, בעצם הערב, ותן טל ומטר לברכה, פלא גדול, מבקשים, מברכים על הגשם שירד. עד עכשיו אמרנו את זה ממש ברמז, הזכרנו גבורות גשמים, אמרנו משיב ארוך ומוריד הגשם, אבל עוד לא ביקשנו תן, תן בראש מה שנקרא, אנחנו מוכנים, אנחנו על זה, הבאנו מטריה. ודווקא עכשיו שאני מבקש שדברים חדשים יצמחו, אני צריך לנקות את הדברים שהם לא רלוונטיים. וזה ניקוי עומק, ואני כמובן אפרט מה הכוונה. תודה רבה, זה יסתדר? וזה אנשים שומעים שם, חברים? תודה רבה. שלכם. והבקשה שלי שהניקוי הזה הוא פשוט יביא, הוא יצמיח דברים באמת חדשים. הניצנים נראו בארץ. העיסוק בלא רלוונטי מוציא ממני המון המון אנרגיה. זה פשוט מתיש. מתיש. החל במערכות שאני מוצא את עצמי מתחזק. או גם אם אני כן רוצה לתחזק אותם ולהיות בהם, והם מערכות שהן לגמרי רלוונטיות, אבל לפעמים אני פונה אליהם בצורה שהיא לא רלוונטית, שזה לא פחות גרוע, כי זה פשוט מעייף, זה נורא נורא מעייף. שלום עליכם, שלום עליכם, שמה, זכות. העיסוק בלא רלוונטי מוציא ממני המון המון אנרגיות, וזה יכול לבוא בכל מיני ומיני לבושים.
דבר דומה לאכילת מזון. כשאני אוכל מזון שהוא לא מזין אותי, ואני באופן אישי אוהב לאכול מזון שהוא לא מזין אותי. יש לי קצת שם איזה עניין. אז אני יכול לאכול ועדיין לא להיות מוזן. יש מקומות, הרבה מקומות, לא מה לכם. יש פה עוד מרחב. אנחנו מחפשים אותו. הנה, בטח, זה פה בשבילכם. נשאר פה פנוי. מרחב נדלן ונחלאות, זה לא פשוט. הנה, איזה כיף שבאתם. כן. יש מקומות, מחקרים שלא קראתי אומרים שיש מקומות בעולם המערבי שאוכלים המון וסובלים מתת תזונה. כן, זה לא פשוט, שדווקא הרבה פעמים ממש קבוצות קבוצות של אנשים שאוכלים הרבה אבל סובלים מתת תזונה, דווקא בעולם המפותח. וגם מבחינה אנרגטית ורגשית אני יכול להיות בחוויה מאוד מתסכלת שאני עושה המון דברים ואני מרגיש ריקנות. זאת חוויה מאוד מאוד מתסכלת. זאת אומרת, אני עוסק ב... מהבוקר עד הערב אני בעשייה מאוד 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 רצינית. אני חוזר, אני מרגיש כמו הארנב של אליזה בארץ הפלאות עם השעון. מה שאשתי היקרה קוראת, אני נהיה צדיק לוז. אני הלוח זמנים כל הזמן. וכל הזמן אני ממהר עם השעון הזה, אבל החוויה היא חוויה עריקה, כי לא חקרתי ולא בחנתי את המרדף שאני עושה, וזה גם יכול להיות מרדף לדברים טובים, אבל לא בהכרח דברים שהם רלוונטיים לי. זה מאוד מאוד מתעתע, ולכן יש עניין לעשות שם איזשהו מחקר אמיתי, עמוק, פשוט, לזהות. בזרימה הטבעית אני מוצא את עצמי פשוט זורם ונמשך למקומות שיותר קל לי בהם. כשאני עושה ניקוי, ניקוי פנימי, אז אני מבקש להיות במקומות שאני בוחר להיות בהם, לא מקומות שהם נגישים לי. אני אתן דוגמה, למשל בן אדם שהוא אבא או אמא ונורא נורא קל לו או לה להיות בתוך המערכת של העבודה והקריירה, זה מאוד שואב, זה מצאת החמה, הצאת הנשמה מה שנקרא, ועושה את זה באהבה, והיא עושה את זה באהבה, ועל הדרך בעצם אני מזהה שאני לא נמצא במקומות שבחרתי להיות. בהמון סיטואציות האיש אומר לאישה, או האישה אומרת לאיש, הוא אומר, נגיד האיש לאישה, לצורך העניין, הוא אומר לה, תקשיבי, אני הדבר הכי חשוב לי, זה הזוגיות שלנו. הכי חשוב לי. למה את חושבת שאני כל היום, כל הדברים שאני עושה זה סביב הכל למען הזוגיות שלנו. אבל בסופו של דבר, מקומות ודברים שאני לא שם שם את המשקל האנרגטי שלי ואת הפניות המחשבתית שלי, אלה לא מקומות שאני אקבל מהם כוחות בחזרה אחרי זה. זה חוויה לא פשוטה, אבל זה העניין. הכלל הוא מקום שבו אני משקיע את המחשבה שלי, את תשומת לב שלי, זה מקום שיחזיר לי את האנרגיה בחזרה. כמו שכתוב, והיו עיניי וליבי שם כל הימים. איזה מילים מדהימות, פלא גדול. זה כששלמה המלך מקים את בית המקדש, אז הקדוש ברוך הוא אומר, והיו עיניי וליבי שם כל הימים. אני כל הזמן... אני פשוט אתעסק בזה כל הזמן. זה כל הזמן אני אראה מה קורה שם. זה פשוט תירתק אותי. זה כל הפניות של הלב שלי תהיה שם. יש לי עניין לראות איפה הפניות של הלב שלי נמצאת כל הימים. איפה השם הזה שהיו עיניי וליבי שם כל הימים. כי לפעמים ההוצאת אנרגיה הזאת היא לא נקייה. ואז עיניי וליבי בכל מיני מקומות שהם פשוט מערבבים אותי, מתישים אותי, יש בהם אשמה, יש בהם מחויבות, שגם עליה נדבר עוד מעט, שזה רגש נפלא, מחויבות. ואני גם יכול לגלות
איזה מקומות אני באמת טיפחתי, ולא מה אני בעצם מספר לעצמי, כי הסיפור שאני מספר לעצמי הוא לא תמיד באמת תואם את המציאות. מקומות שאני מקבל מהם אור חוזר של אהבה, אלה מקומות שאותם בעצם אני טיפחתי. כן, פלא גדול. זה לא פשוט, אבל זה בהמון סיטואציות, אנחנו יכולים לזהות את זה מול הורות, מול הילדים, או מול הבן זוג שלנו, או מול הבת זוג, או מול ההורים שלנו, או מול עצמנו. יש לי עניין, לא משנה מה אני אעשה, אבל ברגע שאני עושה את זה מתוך בחירה, אז אני אומר, אני בחרתי להשקיע בזה, ובחרתי בזה לא להשקיע. הכרתי איזה מרצה אחד שהוא ממש היה עושה הרצאות כאלה רציניות, הרצאות רציניות זה משהו רציני ביותר, והילדים שלו באיזשהו שלב היו באים כשהם גדלו, ויושבים, באים לשבת לו בהרצאות ופשוט מפריעים לו, מבזים אותו, ממש. והם בעצם אמרו, אתה איש ענק, אבל לא איתנו, לא איתנו בפשוט, בנקודות הפשוטות. זה נורא נורא ממכר, כי הדברים שאני טוב בהם, אני יכול להיבלע אליהם. אני יכול להיבלע לשיחות חברים, או למקומות שאני... כל מיני ומיני. אני יכול להיות אומן מדהים, מדהים, אבל עם איזה דפקט שיש לי כישרון בניהול אירועים. כמה אומנים מדהימים יש להם בעיה שהם גם כן מנהלי אירועים, ואז הם במקום לעסוק באומנות שלי, אני עוסק במשהו שהוא לא מתאים לי, או הפוך. אני יכול למצוא את עצמי בכל מיני סיטואציות שלא בחרתי שמה, והניקוי הוא מגלה לי את היכולת לבחור. אז היום אנחנו מתחילים לבקש, תן טל ומטר על פני האדמה. למה אני מבקש את זה? זה פלא גדול. שלום עליך אחי. שמה. אני מבקש את זה כי אני מוצא את האדמה שלי. בעצם חכמים תקנו לברך את הברכה הזאת. זמן אחרי שכבר הזכרנו את הגשמים בשמחת תורה, בשמיני עצרת, הזכרנו משיב הרוח ומוריד הגשם, אבל למה לא ביקשנו אחרי זה תן תל ומטר לברכה, כיוון שהיינו בבית המקדש, ולוקח זמן עד שאתה מגיע לבית שלך. אתה לא רוצה לבקש תן תל ומטר לברכה כשאתה הולך בדרך, ככה כשבית המקדש קיים. ויש בזה גם כן עניין על פי הסוד, כיוון שכרגע בית המקדש הוא לצערנו לא קיים, ויש לנו גם כן מכוניות, אבל... אז גם אם הוא היה קיים, אז היינו יכולים להגיע הביתה די מהר. כמה שעות אתה כבר נמצא במקום רחוק. אבל יש בזה סוד גדול, כיוון שבחגים אתה מבחינה מסוימת לא בדיוק נמצא בעולם הזה. לוקח לך איזה שבועיים, שלוש, עד שאתה חוזר לאלמה הזה. כן. אני אומר את זה מניסיון מוחלט. של כל חג. וזה לא פשוט להיות בחגים, באדם נמצא בכל מיני סיטואציות הכי מלחיצות בחיים שלו, ואז הוא אומר, חג, איזה כיף. אז, ואז לוקח לו איזה שלושה שבועות באמת לענות, ואז נגמר החג, אומר, אוי ואבוי, נגמר החג. ואז לוקח לך איזה שבועיים, שלוש להגיע הביתה, ואתה מגיע, ואז אתה אומר, תן תל ומטר לברכה על פני האדמה, כי יש לי אדמה. אבל זאת לא האדמה שעזבתי כשהגעתי, זאת לא האדמה שאליה חזרתי. יש לי אדמה חדשה, כי בוודאי אחרי החגים אני לא יכול לחזור להיות אותו בן אדם, אסור לי. מבחינה מסוימת, אם אני חוזר להיות אותו בן אדם, אני עושה לעצמי איזשהו עוול מסוים, זאת חייבת להיות אדמה אחרת לגמרי, לנקות את האדמה שהייתה. זאת לא אותה אדמה. יש לי שם תשוקות אחרות, יש לי שם רצונות אחרים. טל ומטר. טל זה נוגע במקום של הנחת רוח, לכן כתוב תיזל כטל אמרתי שיורדת בנחת. נזילה. אונקלוס מתרגם תיזל כטל אמרתי, תתקבל.
תתקבל כטל אמרתי. פלא גדול שהיא תתקבל, שדברים יתקבלו בנחת. טל זה בנחת, מטר זה בחוסר נחת. אמביציה, מטרות, פלא גדול. טל ומטר, זה ברון קייטי וטוני רובינס. פלא גדול. תן טל ומטר, תן לי גם את הדברים שאני בנחת מהם, ותן לי את הדברים שהם נותנים לי מטרות בחיים, התקדמות, דברים שאני יכול, אבל זה שלי, כי אני לא רוצה מטרות של מישהו אחר. לא רוצה את המטרות של הדודה. פלא גדול. אין לי איזה דודה כזאת, אני סתם ממצאתי לצורך העניין. וגם יש דברים שלי עושים נחת, ויש דברים שלא עושים לי נחת. רק האדמה היא מגלה לי מהם הטל ומטר שלי. פלא גדול. זה מחיי מתים, טל ומחיי מתים. טל זה מים, מטר זה בחינת אש, כי זה מגיע באש, באמביציה. אש ומים, האש ומים שלי שמגיעים מהשמיים, שמיים מביאים איתם אש ומים. מה אני מחפש לגלות בניקוי הזה? אני מחפש לגלות שטחים מתים, שטחים, חלקים שלמים בחיים שלי שאני לא רואה. פלא גדול, פלא גדול. יש הרבה דברים שהעולם, כל העולם יראה את זה, אבל אני לא אצליח לראות את זה. אני לא אצליח לראות את זה. למשל, אני לא אצליח לראות כל מיני דברים נורא נורא פשוטים. אז למה אני לא לוקח, עובר בן אדם בן אדם, בוחר את כל החברים הביקורתיים שלי, לוקח עת ואומר, תגיד לי מה אתה רואה, תן לי, למה אני לא עושה את זה? כי הרבה פעמים בתוך הביקורת שהבן אדם כן רואה אותי, יש משהו שגם הוא לא רואה, הוא לא רואה אותי, הוא רואה רק את החיסרון שלי, הוא רואה גוש שלם של חיסרון, ולכן הוא לא יכול לסייע לי. זה נכון שהוא רואה משהו שאני לא רואה, אבל הוא רואה רק את מה שאני לא רואה, הוא לא רואה את מה שאני רואה, לכן זה לא עוזר. לכן תוכחה היא הרבה פעמים לא מקדמת אותנו, כי בהרבה מהפעמים הבן אדם המוכיח, יש לו נגיעה. קשה, קשה מאוד לראות את, שהבן אדם ייגע באמת בנקודה, מתוך המציאות שהוא רואה אותך, שהוא מגיע למקום שלך, שהוא אומר, וואו, אתה בן אדם, אור, אין דברים כאלה, אתה פלא פלאות. או, עכשיו אתה יכול להגיד לי. עכשיו שאתה רואה את זה, אתה יכול להגיד לי. כי עכשיו אתה תוכל להבין את המורכבות, כמה זה לא פשוט בשבילי לעשות משהו כמו לנהל טופס ארנונה. אתה מבין? עכשיו אתה יכול להבין. צורך העניין. ולכן יש לי עניין שאני אגלה איך אני מוצא את הפתח שלי בצורה שהיא מספיק עדינה, והיא רואה את האישיות שהבורא נטע בתוכי, ועם האישיות הזאת זה הופך את המסע להרבה יותר מורכב והרבה יותר יפה. ואני מנקה כדי לראות את המקומות האלה, לא מנקה באובססיה, כמו שמנקים לפסח. סתם. כמו שאני מנקה לפסח. פחד אלוהים. לדוגמה, יש לך עניין לעשות ספורט, אתה צריך לזהות את המינון הנכון לך ואת הסוג הספורט שהוא נעים לך, שהוא לא בכלל מספרטה, שהוא מאזור אחר. אבל זה רק אתה תוכל לדעת, כי רק אתה יכול להכיר את הדברים של עצמך, וכן בכל שאר הדברים שאתה רוצה, שאתה מזהה שזה כבר שייך להתחיל שם משהו חדש, חדש על פי האישיות המדהימה שלך, כיוון שבתוך המבנה שלנו ישנם שני חלקים. ככה מובא, יש חלק אחד שהוא משנה צבעים כל הזמן. החלק הזה נקרא בשר. אור ובשר. האור והבשר כל הזמן משתנים.
אבל יש חלק שהוא לא משתנה והוא נקרא עצמות. בטח גם הם משתנים, אבל יש להם בחינה שהם לא משתנים. ככה מובא בספרי הפנימיות שהלובן שבעצם הוא לא משתנה. יש לך איזו מציאות מסוימת של בהירות בתוך, תוך, תוך, תוך של הליבה של האישיות שלך, שהיא יציבה כמו דבר מדהים. ואותה אני מחפש, כל פעם כשאני מנקה, אני מחפש אותה עוד. ויש פה סוד גדול, כיוון ש... אני מחפש להגיע לאיזה ליבה מסוימת. ומה מבלבל אותי? אשתי קוראת לזה פיקסלים. פיקסלים מבלבלים אותי. מה זה פיקסלים? היום הסתכלתי בוויקיפדיה. בכל תמונה יש לך המון המון כאלה, פיקסלונים כאלה קטנים. כמה שהתמונה יותר חדה, היא צריכה יותר כאלה. רק להיזהר נשמה, בסדר. וכמה שהתמונה יותר חדה, היא צריכה יותר נקודות, נקודות כאלה שהם יפרטו אותה. הפרטים יכולים להוציא את האדם מן העולם. כשאנחנו מסתכלים על החיים שאנחנו רואים כל כך הרבה פרטים, ואתה אוחז באיזה גונג אחד כזה מוזר, ואתה אומר, יו, זה פשוט מסועף, מסועף מבחינת סעיפים. ודוד המלך כבר אמר, סעיפים סניתי, ותורתך אהבתי. בוודאי שהוא התכוון לסעיפים. בוודאי. כיוון שמאחורי כל ההסתעפויות, הענפים, הפרטי פרטות שאנחנו תופסים בחיים, יש כללים, יש שורש, יש מקור, יש שורש שהוא מחיה את הדבר הזה, והשורש הזה הוא פשוט. אבל אם אני בלחץ על הפיקסלים האלה, אז אני אפספס את השורש. לפעמים בבתי ספר, שידוע שאני מאוד אוהב בתי ספר, הוא חושב. לוואי שאנו לומדים בבתי ספר גם בגיל 30 ו-40. סתם. אז הרבה פעמים, לפעמים יש מורים קדושים ותיאורים שמצליחים לגעת באמת בנושא, בצורה הפשוטה שבו, אבל לימוד הוא חייב להיות פשוט. כשלימוד הוא מסועף, זה אומר שזה טעות, זאת אומרת שהעברתי אותו לא נכון, תפסתי אותו לא נכון. כשאני תופס את החיים שלי מהצד, הם נראים לי, זה חסר סיכוי. תמיד אני צריך לאסוף אותם, לאסוף אותם, לאסוף אותם, ולהבין מה הנקודה שלי השנה הזאת, מה הנקודה שלי החודש הזה. זה אמור להיות תמיד פשוט, וכשזה לא פשוט, כשזה מסובך, אני פשוט לא מצליח לראות כלום מרוב פרטים. באחד מהטסטים הראשונים שהיו לי, אני חושב היה הרביעי או החמישי, אז אני זוכר שהבוחן, הוא לחץ על בלם מאוד מאוד חזק. כנראה עשיתי שם משהו לא בכיוון, ואמר לי, אתה חייב ללמוד להסתכל יותר בכללי. כן, אמרתי לו, וואו, זה כל כך עמוק מה שאתה אומר. פשוט אמרתי, רק בשביל זה היה לי שווה לבוא לטסט הזה. כל טסט קיבלתי איזה מתנה. כי אני נכנסתי על איזה אספלט ועוד אספלט ועוד אספלט, הסתכלתי בפיקסלים האלה. והרבה פעמים בסיטואציות אנחנו צריכים לנקות אותם. במערכת יחסים, בן אדם פתאום נכנס לטוויסטים מאוד מאוד אפלים. בהלכה בן אדם נכנס לטוויסטים נורא אפלים, נורא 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 אפלים. מתי כן יש מקום לפירוטים האלה להגיע? רק אחרי שאני כבשתי לי דרך של פשטות נורא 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 גדולה, ואז אני טיפה מוסיף עוד. אני אף פעם לא ארגיש שזה מסובך. כשאני מרגיש שזה מסובך, אני צריך לשוב לאחור שוב פעם. עוד לנקות, כי משהו פה לא יושב. במערכות יחסים, הרבה פעמים זה מערכות יחסים טובות, אבל שהן פשוט נכנסות לפינות לא טובות. כל פעם, פינות לא טובות, בתפקוד הבית, או בעשייה כזו או אחרת, או בתפיסת אחד על השני, מי יותר צדיק מהשני, כל מיני דברים כאלה שאנחנו שוכחים את ההתבוננות הפשוטה של איך אני מחזיק את הדבר מהמקום הנכון שלו.
איך אני תופס את השורש שלו. זה מאוד מאוד עמוק, הניקוי הזה. ואם אני מצליח לגעת בזה, אז אני חוזר לציר הפנימי שלי, חוזר לנקודה שלי, הפשוטה, הפשוטה של הלובן הפנימי של העצם, של עצם הדבר, של העצמות של הדבר. הרבה פעמים הטעות שלי היא שאני מתקדם מהר מדי, ואני שוכח בעצם שהבסיס היא נקודה שאני צריך לחזור אליה כל הזמן בעצם. כל הזמן לחזור לנקודת הבסיס. כשאני בתקופת ניקוי, יש לי עניין להכריז על זה. להכריז קודם כל לעצמי, בעיקר לעצמי, ואם עוד כמה אנשים שואלים, להכריז על זה. למה? כי ניקוי זה אומר שאני מנקה, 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 מנקה. אני צריך להכריז על זה, כי אם לא, זה יכניס אותי לחרדה, כי אני אגיד מה זה, אני רק מנקה דברים, כי אני עכשיו בתקופת ניקוי. יופי, זה כבר מרגיע. אני מתחייב בזאת שלא להתחייב. פלא גדול. תקופת ניקוי. כי אם אני בעצם עכשיו אתחייב ואתחייב ואתחייב, אז אני מוסיף עוד ועוד מחויבות, ומחויבות זה עניין מאוד עמוק. כי כשאני במחויבות לדבר ולעוד דבר ולעוד דבר ולעוד דבר, אני שוכח את המבנה של המחויבות, שהוא צריך להתחיל תמיד שוב פעם מהשורש. חזל רמזו על זה בתנועה של העברת השפע של הבורא, שנקרא עניי עירך קודמים. זאת אומרת, וזה עמוק מאוד הדבר הזה, עניי עירך קודמים. לפני שאתה בנתינה כלפי חוץ, תראה אם הנתינה כלפי חוץ היא תוצאה של נתינה פנימית שהיא פשוט גדשה לך החוצה, כמו שחברה יקרה פה אמרה בזמנו, שאני מאוד אוהב להזכיר את זה, שהנתינה זה כמו כוס שנשפח ממנה החוצה. עניי עירך קודמים, זאת אומרת ש... אחרי שנתתי למקום הזה, אני מזהה שזה פשוט מתבקש להמשיך את השפע עוד. אבל אני רוצה לתת לכל העולם, כן, נשמה, אבל אתה לא שם. זה הניקוי, זה ניקוי כל כך מרגש לגלות שאתה לא שם. מדהים. זה מאוד מאוד עמוק, כי בדרך כלל כשאני מנקה, אני מגלה שאני לא שם. יש איזה מעשה על איזה רבי אחד קדוש, לא זוכר איזה, סיפרתי אותו לפני כמה וכמה זמן, אחד מהרבים הקדושים, שהוא אמר על המזמור, נשמת כל חיים, אומר, בפי ישרים תתרומם, אומר, בפי ישרים תתרומם, אומר, אני לא שם. ובדברי צדיקים, אומר, אני לא שם. ובלשון חסידים, אומר, אני לא שם. ובקרב קדושים, אומר, אני לא שם. במקלות רבבות, אומר, אני לא שם. שכן חובת כל היצורים, אני שם. פלא גדול, איזה מתיקות. שם אני מזהה את עצמי. אני מזהה, אני באמת שם או לא, וזה ניקוי, זה ניקוי, זה ניקוי. ככל שאני מנקה, אני חוזר לנקודת ההתחלה, לעצם. ככל שאני חוזר לעצם, היא תנחה אותי בחזרה את ההתפשטות שלי הנכונה. לדוגמה, אני מוצא את עצמי מחויב לילדים שלי כהורה, או להורים שלי כילד, או לבן הזוג שלי כבן זוג, או לשכנים שלי כשכן, אבל אני עדיין לא יודע מחויבות מהי. וזה כיוון שאני לא יודע מחויבות מהי, אז כל פעם שאני מתחייב למישהו אחר, אני בוגד בעצמי. זאת חוויה נוראית. אז אני חוזר לאט לאט, והלוואי שהיה בזה קיצורי דרך. בענווה גדולה אני חוזר ואני אומר, אני לא שם, אני לא, אני יודע שזה עוד לא. ולאט לאט כשאני חוזר למחויבות הפשוטה הזאת שנקראת עצמי, כיוון שחזל הם דרשו על זה שזה נקרא אין נפש נדחית מפני נפש. לא יכול להיות שכל פעם שאתה תהיה בנתינה אתה תהיה במוות. זה לא נכון, זה אומר שצריך לתקן את עולם הנתינה מההתחלה. ואתה תיתן אחרי זה, אתה תיתן לכל העולם, אל תחשוש.
אבל בצורה שהיא נכונה למערכת הפנימית שלך, שהיא תנחה אותך בלי תדמית, בלי פסון, בצורה פשוטה. החזרה לנקודה הפשוטה מאפשרת לי לרדת מסוס המרוצים, שנקרא מחויבות ואשמה, ואני לאט לאט חוזר למחויבות הבסיסית, ואני פתאום מגלה דברים שאני מרגיש שלא העזתי להגיד לעצמי שאני מרגיש אותם במילים. כי עכשיו ניקיתי את הצריך, לפחות ברמת הלדעת מה אני מרגיש כשאני נמצא בסיטואציה הזאת. לפחות להגיד לעצמי את האמת. אחרי זה, מה עושים עם זה? זה כבר עוד עניין. אבל קודם כל, להגיד לעצמי את האמת, זה ניקוי כל כך גדול. ישר הלב נפתח, כי הוא מרגיש שבכל זאת אולי לא נטשו אותו. כי כשאומרים ללב את האמת, הוא אומר, או, סוף סוף משהו שאני מבין. הלב הוא מבין אמת. הקדוש ברוך הוא גם מבין אמת. אין אמת, הקדוש ברוך הוא לא נמצא, יש אמת, הוא נמצא. קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. זו מציאות מאוד מאוד פשוטה, שהיא מחזירה אותי שוב פעם למקומות הפשוטים, בלי אידיאולוגיות, בלי אג'נדות. פשוט, פשוט, פשוט. בקבלת התורה, יש גילוי מהבורא, שהבורא מתגלה בהר סיני. הגילוי הזה נקרא לבנת הספיר ועצם השמיים. זה גילוי שאין לנו באמת תפיסה, רק אנחנו מה הוא אומר, אבל ניגע בו בנקודה של העבודה הפנימית והבהירות המחשבה. כתוב, ויראו את אלוהי ישראל ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר וכעצם השמיים לתואר. בזוהר הוא מביא שיש היכל שלם, מרחב רוחני שלם שנקרא לבנת הספיר. ויש עוד היכל שלם, היכל רוחני שנקרא עצם השמיים. זה שני היכלות שהנשמה שלנו מבקרת בהם מדי פעם. וכדאי שנכיר אותם קצת. השני היכלות האלה הם רומזות על הניקוי העמוק שאני מבקש לנקות ממציאות חיי כדי לפגוש את הבורא. לפגוש את הבורא זה במערכות יחסים הכי פשוטות שיש לי. זה בצורה שבה אני מונח מול החיים. ובוודאי גם בלימוד התורה. מעשה לבנת הספיר, מעשה זה לשון מעשייה וספיר זה לשון סיפור. ולבנת זה לשון לבנה שמשקפת את המעשיות והסיפורים שעברו עליי. זה ההיכל הראשון. אני מגלה שחלק מהמעשיות שלי הן משתקפות בחיים והן כבר לא שלי. וואלה, אני מוכן לתת את הסיפור הזה אפילו למישהו אחר. סיפור נחמד, אבל לא שלי. איזה פלא זה. פלא גדול. אני לא מתכחש אליו, אחד מהחוויות הנחמדות זה אתה פוגש מישהו שהיה איתך בבית ספר. בוא נה, אתה זוכר את זה ואת זה ואת זה? לא, עזוב אותך, מה שהיה היה. מעשה לבנת הספיר זה מעשייה וסיפור. אתה קולט מעשיות וסיפורים שהם כבר לא לבנת, הם כבר לא משקפים כמו הלבנה שמשקפת את אור השמש, זה כבר לא משקף נכון את החיים שלי. אני עובר ניקוי מהסיפור הזה ומהמעשייה הזאת כדי לא להיות מחויב לאותה מעשייה. על דרך משל, אם עברתי בפרק זמן מסוים בחיים שלי דבר קשה מאוד, קשה מנסו, והוא נחקק. זה עוד עניין שהוא נחקק גם כן בעצמות, האמת. אבל הוא נחקק.
והמעשייה הזאת הולכת איתי. והיא קרתה, והיא מספרת לי את הסיפור, ואני ממשיך לספר לה את הסיפור בחזרה. ואז אני קולט, אני לא רוצה להמשיך את הסיפור הזה. לא בא לי להיות ההמשך של הסיפור הזה, אני רוצה לעשות לו עכשיו, להפסיק את הסיפור הזה, ולהתחיל לגלות את הסיפור הזה, ששייך לי בעת הזאת. רבי נחמן מאוד מאוד עסק בדבר הזה, של להיות מחובר לנקודה השייכת לליבו בעת הזאת, לא להנציח חוויות שהיו. יש לי את מה שעבר עליי, זה קרה שלא בבחירה שלי, אבל יש לי את המקום שלי שאני מנציח את זה יום ויום ויום, ומספר את המעשייה הזאת עוד יום ועוד יום ועוד יום. וכל פעם שאני אפגוש מישהו חדש, אז פנים חדשות באו לכאן, הוא נותן לי איזה ברנד לספר את זה מחדש בהתלהבות, כאילו עברתי את זה עכשיו. הוא אומר, יואו, באמת, איזה מסכן אתה, כן? וזה פנים חדשות, זה היופי של פנים חדשות, כל פעם שמישהו, אתה אומר, עכשיו אני יכול לספר מההתחלה, רק אתה לא רוצה שמישהו שסיפרת לו לפני זה יבוא, תרגיש לא נעים. כי אז הוא יתפוס אותך שאתה מנציח את הסיפור הזה. כי זה בעצם לא סיפור שקרה היום, זה סיפור שקרה לפני הרבה זמן, ואני לא נתתי לו להיות. לא נתתי לו לעבור. הגיע הזמן שהוא יעבור. הגיע הזמן להתחדש. הניקוי הוא מנקה אותי ממחויבויות שאוסרים אותי בכלא המאסר של העבר, ולא נותנים לי להכיר את האני החדש, אין לי אפילו את הלגיטימציה להכיר אותו, כי האשמה והפחד והפניקה והחרדה והצדקנות לא מאפשרים לי להכיר את האני החדש הזה. נורא מפחד מה אני אגלה שם. אני אגלה שם רק דברים טובים. ההיכל השני הוא נקרא עצם השמיים, פלא גדול. עצם השמיים זה היכל פלא שנקרא העצם, הבון מה שנקרא. להגיע לעצם זה להגיע לעצמות של הדבר, לעצם הדבר. לחלק שבתוכי שהוא לא משתנה. נקרא לכם מהזוהר מה הוא אומר, הזוהר הקדוש על העצם השמיים. בתרגום הוא אומר, כאן היא רוח. בעצם השמיים, שנקראת זוהר, והיא נשארת לבנה תדיר, שלא מתערבבים גווניו באחר, והוא עצם שאינו משתנה לעולם. יש בתוכנו את העצם הזאת. אני מחפש את העצם שאינה משתנית לעולם. ואני צריך לעבור מסע בשביל זה, מסע של ניקוי מהמקומות בעצם שהסתבכתי בהם. יש הרבה קשרים שאני מגלה שהם לא קשרים, הם פלונטרים. זה לא קשרים. אתה אומר, זה חתיכת פלונטר, זה לא קשר. אני חייב להפוך אותו קודם כל, כדי להפוך פלונטר לקשר, צריך קודם כל איכשהו לנתק את כל הסיפור, להגיד רגע, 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 רגע. משהו פה לא הולך בסיפור הזה ככה. מההתחלה. בוא נתחיל מההתחלה. איך אנחנו מכירים, מה הסיפור בינינו, איך אנחנו עושים את זה נכון עכשיו, את הסיטואציה הזאת, וכל המעמסה הרגשית שמסתבכת ונתלית, סעיפים סניתי, תורתך אהבתי. אומר, תקשיב, ריבונו של עולם, אני ממש אוהב את התורה, אני פשוט לא סובל את ההסתעפויות האלה, שמרחיקים אותי ממנה, שלא נותנים לי להתקרב אליה, כי כשהתורה היא נוגעת בנקודת העצם, אחרי זה, אני אוכל להגיע את המקומות הכי מורכבים שיש, ולפרטי פרטים, אבל ממקום פשוט. לעולם יהיו דברי תורה כללים ולא פרטים. נקות היי כללה בידיך. תחזיק את הכלל הזה בידיים שלך ותלך איתו. אבל תחפש אותו, תחפש את עצם השמיים. את המקום בעצמך שהוא לא משתנה. כי אם תסתכל על מארג החיים שלך במשך שנים, תמיד זה היית אתה. תמיד זו הייתה את. תמיד. עברת דברים, עלית דברים, הראית דברים, אבל יש שם איזשהו תוך בסיסי, שהוא לא משתנה וכדאי לבקר בו מדי פעם. כשאני נוגע בעצם השמיים, כשאני נוגע בעצם, מתעוררים השמיים, אש ומים, טל ומטר. כיוון שנגעתי בנקודת העצם, ועכשיו אני מקבל תשוקות ופיוסים
מעולם השמיים, טל ומטר, נחת מצד הטל ומטרות מצד המטר, אש ומים. אבל הם שלי, כי הם קשורות לעצם, זה עצם השמיים. זה פלא גדול. מובא בזוהר שלוש טכניקות שהנביאים היו מתנבאים בהם. פלא גדול. שהטכניקות האלה היו קשורות להיכלות האלה. כדי לבקר בהיכל שנקרא לבנת הספיר, מעשה לבנת הספיר, הוא מובא בזוהר שהיו פועלים שתי פעולות. פעולה אחת הייתה שהם היו רוצים לראות משהו, הם היו צריכים לנקות, ולכן גם כן אנחנו עוסקים בזה, כי העבודה הזאת שייכת לכולנו. פעולה אחת שהייתה, אומר בזוהר, זה פעולת של כימות העין. כימות העין זה מצמוץ העין, עד שנשאר איזה חור קטן בעין, והחור הזה הוא בעצם, הכימות של העין הוא מיועד בעצם לעשות עבודה של מיקוד מחדש. במצלמות יש את זה, שאתה יכול לראות באיזה סרט פשע, פתאום את הצלם מתמקד בבן אדם, ואז פתאום שם את האדם מטושטש ומתמקד ברקע, ואתה קולט שם פתאום איזה משהו נורא מפחיד. אתה אומר, בוא נה, איזה צלם שובב זה, הוא מפחיד אותי, לא קרה כלום, רק הצלם בחר פתאום למקד אותי על משהו אחר. בעין זה נקרא כימות העין, שאני מקווץ את העין כדי לראות משהו למרחוק. זה פעולה שבעצם יוצרת לי שינוי מוחלט בהסתכלות. הנביא היה מחויב להתאמן בגמישות בצורת ההסתכלות שלו, כדי לראות את מה שעיקרי כתפל, ואת מה שתפל כעיקרי. ובהמון סיטואציות זה משנה לי את החיים. כשאני מעיז לראות את הדבר הכי שולי בחיים שלי ולהבין, זה המפתח שלי. שם נמצא הגאולה שלי. הנביא היה אומר, זה לא שולי נשמה, זה אלוהים. כמו שכתוב, מרחוק השם נראה לי. מרחוק, מהצד, מהשוליים, מכימות העין. זה צורה אחת של הסתכלות. כשאני מעיז להסתכל בצורה הזאת, אז אני בעצם מסכים להסתכל על על מעשה חיי, על לבנת הספיר, על הסיפור של החיים שלי בצורה אחרת לגמרי מאיך שהסתכלתי עד עכשיו. ואני אומר, אני נעזר בכל מה שאני רואה סביבי, בכל האנשים שיש סביבי, בשביל לבחון את הדברים בזווית ראייה אחרת לגמרי. אז הצורה הראשונה היא מיקוד שונה של הדברים. צורה שנייה של הסתכלות זה מצמוץ העין. מצמוץ העין זה בעצם אחרי חוויה שעברתי, פתאום אני עוצם את העיניים ופתאום אני קולט מה היה שם. וזה נקרא בלשון הנביא, מה אתה רואה? מה אתה רואה אחרי שאתה לא מסתכל? אחרי שאתה חווה את חוויית הרושם שלך ממה שהיה שם. פלא גדול. ואז פתאום אני קולט שהיה שם המון המון חיוכים בסיטואציה החברתית הזאת והמון דברים, אבל אני רואה המון כאב, המון סבל שלי, המון דברים שלא מתאימים לי יותר, ואני לא יכול בעצם לתקשר איתם וליצור איתם קשר כל עוד אני לא בוחן את הדברים בצורות שונות של הסתכלות, שאחת היא כימות העין והשני היא מצמוץ העין. עכשיו זה לא אומר שאנחנו צריכים למצמץ ולמקמת את העין כל הזמן עכשיו, אבל מבחינה של התבוננות רגע אחד, אני מסתכל איך אני משחזר לעצמי את המעשה, ואיך אני פתאום רגיש לרושם שקרה. אלה שתי צורות ההסתכלות. ויש עוד צורה אחרת של הסתכלות שהיו הנביאים עוסקים, והיא הייתה בהיכל עצם השמיים. הצורת הסתכלות השלישית, אומר בזוהר,
גלגול העין לאחור, פלא גדול. כך הוא אומר. הוא אומר, אשרי מי שיודע לגלגל את עיניו אחורנית. פלא גדול. רק אני מזהיר, תיזהרו שלא ייתקע. כן. תמיד הזהירו מגיל קטן, ועד עכשיו מפחיד אותי. אשרי מי שיודע לגלגל את העין לאחור, כי כשהעין מתגלגלת לאחור, אז בעצם הראייה הופכת להיות פנימה. וכלפי חוץ יש פתאום עצם השמיים, לבן, לובן של העין, פתאום מסתכל. פתאום אתה רואה משהו ממקום אחר לחלוטין. פלא גדול. על הנבואה השלישית נאמר בספר יחזקאל, הייתה עליי יד השם, ויוציאני ברוח השם, ויניחני בתוך הבקעה, והיא מלאה עצמות. פתאום אני קולט שזה הכל עצמות, זה הכל עצמות, זה הכל תוך האישיות, הכל, כל אחד מאיתנו יש בו מלא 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 עצמות, וזה פלא. כי כשאני מעיז להיות אני עצמי, אז פתאום אני מגלה, אני פתאום משוחח, כי עצם משוחחת עם עצם. לראות מהבפנים בתוכי, מה מנביע מתוך הבפנים הזה. אני השם לא שניתי, אני לא משתנה. הקדוש ברוך הוא לא משתנה, וגם הנשמה שלנו יש לה אותו בחינה שהיא לא משתנה, התוך של האישיות שלי הוא לא משתנה. הוא שמה, הוא איתך. הוא איתך, הוא איתך. המון מהפחדים שלי לנקות זה השאלה הזאת התאומית שאומרת, אז מה יהיה לי אם אני אנקה? מה יהיה לי אם אני אנקה? בני זוג שרבים אחד עם השני אומרים, מה, על מה נדבר אם נפסיק? פחד אלוהים זה. לא יהיה על מה לדבר. יהיה לכם על מה לדבר. יתגלה שם עצם השמיים לתואר. יתגלה שם פתאום בוהק. ולכן כשאני מעיז לנקות, אני מתמודד עם הריק הזה. ולכן אני אומר לעצמי, זה לתקופה. זה תקופה של ניקוי. עד מתי? עד שאני אגיע לעצם. כשאני אגיע לעצם, אז פתאום ינבאו רצונות חדשים. בשר חדש. קול מבשר ואומר. פתאום רצונות חדשים, תשוקות חדשות, דרכים אחרות לגשת, אבל זה כבר לא יהיה מה שהיה. זה יהיה חדש, וזה יוביל אותי איך להתחייב. איך להתחייב בעדינות, הרבה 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 יותר עדינות כלפי החיים שלי. לא לרוץ שם באוטוסטרדה. לא להיות קונפורמיסט בקטע הזה, זה רק הורס לנו את החיים הדבר הזה. כי אני מתחייב לעשות יותר מדי דברים שהם לא קשורים אליי. פלא גדול. אספר לכם מעשה מופלא. הבעל שם טוב הקדוש, איזה כיף זה לספר על הבעל שם טוב. פלא גדול. פלא גדול. אז מסופר על רבי לייב סארס, זכותו תגן עלינו, שהוא ראה את הבעל שם טוב כשהוא היה מאוד מאוד צעיר, כשהיה ממש צעיר, כשהיה ילד. אבל הוא סיפר שפעם אחת הוא הגיע, והוא זכה לשבת עם הבעל שם טוב, ועם כמה ז'לובים כאלה רציניים, רבי גרשון מקיטוב שהיה גיסו של הבעל שם טוב הקדוש, והיה שם את רבי יעקב יוסף מפולנוע ועוד כמה חסידים קדושים מאוד, והם למדו לפני שהבעל שם טוב הגיע, הם למדו מדרש שמספר על זה שיוסף כשהוא היה אצל פרעו בלילה בא המלאך גבריאל ולימד את יוסף 70 לשון. אמרו, איך בלילה אחד בן אדם יכול ללמוד 70 לשון? זה לא הגיוני. הם התקשו בדבר הזה מאוד. ואמר רבי גרשון מקיטוב, אמר, כשיגיע גיסי הקדוש, אני אשאל אותו. אני אשאל אותו. אמרו לו, טוב, אנחנו מחכים. הוא מגיע בעל שם טוב, ואומר לו, רבנו, גיסי הקדוש, תגיד לי, למדנו את המדרש הזה וזה, אנחנו לא מצליחים להבין איך בלילה אחד גבריאל המלאך לימד את יוסף 70 שפות. אמר לו, אני אגיד לך. והתחיל להגיד תורה. אבל התורה שהוא אמר הייתה כל כך לא מובנת, ולא היה שום קשר בין זה לבין השאלה, כלום. והם מסתכלים,
משפשפים כזה את הראש, את הגבות, את העיניים, איך זה קשור, אולי זה גימטריה, כלום, אין קשר. ככה הם היו משתוממים כמה וכמה דקות. פתאום ראו שרבי יעקב יוסף מפולנוע, הוא מתחיל להיות בתזוזות. ואז הוא מחזיק את היד שלו ומרביץ על השולחן, ואומר, טורקית. והבעל שם טוב ממשיך לדבר את הדיבור שלו, ממשיך להאמיר את האמירה שלו, והווליומים עולים ויורדים. ורבי יעקב יוסף ממשיך ושואג יוונית. וככה במשך הרבה זמן הוא מתחיל לעבור שפה שפה פרסית. כולם אומרים, אוהו. ובאמת פתאום מתחילים להרגיש שהניגון של הדיבור של הבעל שם טוב משתנה מתורה לתורה. באותו שעה אמר רבי יעקב יוסף 70 שפות שונות. לא עברה שעה וכל החברים הרגישו את הטעם של כל אחת ואחת מהשפות שנאמרו. פלא גדול. זירות אחים מהגיטרה. זה פלא גדול, כי כשהם סיימו את הסשן המטורף הזה, הם כבר הרגישו מפוצצים במלא מלא מלא שפות. ואז אמר רבי יעקב יוסף, לכל שפה יש נשמה, יש שורש. כשבן אדם בא ללמוד שפה, הוא יכול ללמוד את מיליוני הפרטים שלה, אבל הוא לא ידע את השפה. אבל אם הוא מצליח ללמוד את השורש של השפה, הוא יודע את כל השפה. פלא גדול. המתח שלנו שנדע את הכל, בכל התחומים שיש, גם בתחומים לימודיים, אבל גם בתחומים חברתיים, גם בתחומים אנושיים, בכל התחומים, הוא זה שעוטף אותנו בכמויות אדירות של פסולת, שצריך פעם בכמה זמן לנקות, להגיד זה לא רלוונטי, זה לא רלוונטי, זה לא רלוונטי, זה לא רלוונטי. פלא גדול. עד שאני מגיע לתוך הדבר, לבון של הדבר, לעצם, לעצם השמיים, אני אומר, זה הדבר. כמו שמשה רבנו אהב להגיד, זה הדבר. פלא גדול. כי זה החוויה הכי גדולה שאתה אומר, זה הדבר. כמו שהאדם הראשון אמר, זאת הפעם, עצם בעצמי, ורק אחרי זה בשר מבשרי. הבשורה מגיעה אחרי שאני נוגע בעצם. אני לא יכול לגעת בבשורה אם אני לא מעיז לגעת בעצם. אני מעיז לגעת בעצמי, להגיע לפשוט הזה, ולאט לאט יקרם אור וגידים ובשר, ופלא גדול. יש לנו את התפילה והבקשה הזאת, שהשנה הזאת תנביע איתה דברים נפלאים, שלא נפחד להגיע לעצם השמיים שלנו, שלא נפחד לפגוש את הקדוש ברוך הוא, מרחוק, או מעבר, או מהרשימו, או מגלגול העיניים. פלא גדול. בעדינות, כן. תודה רבה.
Yeah.